והנה עבדי דוד ויואב בא מהגדוד ושלל רב אימם הביאו. שמואל ב' ג' כ' ב'. עם תום מלחמת ששת הימים, הותרו בחצי האי סיני וברמת הגולן עשרות טנקים סובייטיים מסוג T-55 ו-T-54, אשר ננטשו על ידי הצבאות המובסים של מצרים וסוריה. טנקים אלה, ששמה מוסב לטירנים, רוכזו לצורך הקמת חטיבה משוריינת חדשה, חטיבה 274. מקים החטיבה ומפקדה הראשון היה אלוף משנה גדעון אלשור, אלטשולר. בשנים 1968 עד 1969 הוקמו במסגרת החטיבה החדשה ארבעה גדודי טנקים, 227, 228, 25 ו-225, שאוישו באנשי מילואים. לחטיבה צורף גם גדוד הסיור 88, יחידת דוב לבן, שהתבסס גם הוא על רקם שלל, נגמשים וטנקים אמפיבים מתוצרת סובייטית שנועדו בעיקר לפשיטות ונחיתות מן הים. יתרונות הטנק הסובייטי שהותאם לשימוש בצהל היו שריון עבה, אבירות גבוהה, צללית ומשקל נמוכים. להגברת עוצמת האש בטנקים של החטיבה הוסבו בתחילת שנות ה-70 ולפני מלחמת יום הכיפורים התותחים המקוריים בקוטר 100 מילימטרים לתותחים מערביים של צה"ל בקוטר 105 מילימטרים. בשנים 1971 עד 1973 הוכשרה החטיבה לביצוע משימתה העיקרית במלחמה העתידה, לצלוח בהפתעה לגדה המערבית של מפרץ סואץ באמצעות נחיתה מהים כשהטנקים נישאים על נחתות תוך איגוף מערך ההגנה העיקרי של המצרים שלאורך תעלת סואץ. זאת במסגרת אוגדה יהודית 440, שהוקמה למטרה זו, בשיתוף עם חטיבת הצנחנים הסדירה וכוחות חיל הים בגזרת ים סוף. מקצת היחידות הועברו לימחים בשארם א-שייח ובאבו רודס כחלק מההכנות למשימה זו. רוב גדודי החטיבה רוכזו במחנה חסה ליד אשקלון. משם יצאו מאוחר יותר לקחת חלק במלחמת יום הכיפורים. לוחמי החטיבה השתתפו במלחמת ההתשה ויועדו בעיקר למשימות מיוחדות המנצלות את התכונות הייחודיות של טנקי הטירן והרקם האמפיבי. בשנת 1969 בוצעה בהצלחה מרשימה הפשיטה המשוריינת בנחיתה מהים לחוף המערבי של מפרץ סואץ, מבצע רביב. הכוח המונחת כלל שישה טנקי T-55 ושלושה נגמשי שלל אמפיבים. במלחמת יום הכיפורים לחמו שלושה מגדודי החטיבה, 25, 227 ו-228, וכן היחידות החטיבתיות בגזרה הצפונית בסיני, תחת פיקודו של אלוף משנה יואל גונן, גורודיש, שהתמנה למפקד החטיבה זמן קצר קודם לכן. יחידות חטיבה 274 נטלו חלק מרכזי בקרבות הבלימה העקובים מדם בגזרה זו מול ניסיונות הארמיה המצרית השנייה לפרוץ מזרחה. הם ריתקו עד להפסקת האש את הכוחות המצרים בגזרתם וסייעו בכך למבצע הצליחה בגזרה המרכזית ובכיבוש מחדש של התאוזים, הברגה, מרור ובלחימה על רכס חמוטל. גדוד 225 פעל בנפרד בגזרה הדרומית וסייע בבלימת ניסיונות הארמיה השלישית של הצבא המצרי לפרוץ דרומה לעבר רס סודר ואבו רודס והשתלב בחיתור הארמיה ממזרח עד להפסקת האש. גדוד זה עזב את החטיבה ונכלל בהמשך בחטיבת טירנים חדשה שהוקמה באזור אדביה מעבר לתעלת סואץ. עם תום הקרבות החזיקה החטיבה במשך חצי שנה את הקו הקדמי מול הכוחות המצריים בגזרתה בעזרת רוב יחידותיה. במקביל עסקו חלק מהיחידות בהכשרת לוחמי חי"ר צעירים כצוותי טנקים רעננים לצורך הקמת יחידות טירנים חדשות. יחידות אלה התבססו על טנקי שלן נוספים שנתפסו במלחמת יום הכיפורים ברמת הגולן ובסיני. מאוחר יותר הוסף מספר החטיבה ל-691 והיא שימשה כגרעין להקמת אוגדה 440, הפעם כאוגדה משוריינת קבועה שהורכבה משלוש חטיבות של טנקי שלל. במהלך שנות ה-80 פורקה האוגדה וביחד איתה גם חטיבה 691, 274. בקרבות מלחמת יום הכיפורים ובמהלך האימונים והפעילות, לפני המלחמה ואחריה נהרגו 44 מלוחמי החטיבה. יהי זכרם ברוך.